תשלם קודם את השערה. מה? תן לי לעשות, סוס! ניר, לא רואים! תמרן! אני לא רואה! ניר, תראי לי! שים, רגע, תעשה פו, תעשה הרבה זמן. זה עוד לא התחילו, הוא בוחר. תביא לי משהו לנשום, תביא לי משהו לנשום. תביא לי שוק, תביא לי משהו לנשום! תעשה פו! יא בן זונה, תעשה, תביא, אני אעשה. שים לו ברצועה, שים לו רצועה! רגע, אל תבטא סתם, שתהיה לו סימות שעבר. בסדר, רגע. איכה, זה לא יוצא, תחזיק את המיקרופון. זה לא טוב של בנצור. תדליק טוב, תדליק טוב. תראו איזה מפוחד הוא. רגע, ניר, חכה. 3. מה אתם צלמים? 3, 2, 1. הוא מפחד. 3, 2. זה נדבק! זה לא יוצא! העסקה בוטלה! העסקה לא מוטלת, קבל פיצוי 5 שקל. פיצוי שקל מכל אחד. לא, זה בגלל שחיכית, דפוק. איכס, אני תולש לו שערות. מי המגעיל? רגע, אפשר לקחת את המקל. אבל ישר צריכים לעשות, תוציא רצועה. לא צריך לחכות. תעשה את זה כמה פעמים. כמה זמן אני יכול להקליט? יכול, מה אכפת לך? אלון, אבל לא מחכים. תעשה פו הבא, תעשה פו. אבל תשים הרבה זה, ניר. ניר מקסימום תעשה קדר להביא לנו עוד שעבר. כן, ניר. תגיד לדר שאתה... רגע, מה אם הוא תזיז את היד? זה באמת חם, אבל. לא יאמר! תעשה פו, לא. זה סיירת מטכ"ל, נו כבר! אתה צריך למרוח הרבה, לא? אתה שחטת! הרבה. הרבה. תראה הרבה. זוז. אבל רגע, לאט לאט שיעשה פו כמו שצריך, ומה יצאו? זה אמור להיות אלון, חם. אין לך 200 שקל, אתה סתם זה סבל. אמור להיות חם. קח. מהר, אבל תדליק טוב. עוד ניר, עוד. אני רוצה לצלם. ניר, איך עוצרים את זה? תביא איך עוצרים. השעות השעה הזה. רגע, ניר. חזק! זה מקליט. מלמעלה למטה. אני שם בבית. עידו, לפח למטה. כל עבד, זה לא תחזיק את זה, תחזיק את המצלמה. לפח למטה. אלון כואב אחי, תראה לי במגבת בפה. המגבת שלך לטובה. ניר, תעשה פו. עוד. אבל זה מתייבש עליך, הם שום דבר. אלון די ההומו, די. זה סתם מתייבש עליך, זה שעית מה שלך. קח רצועה כבר! רצועה בטח, קח רצועה. זוז, מטומטם! תמשיך, יש פה עוד שמה. זוז. וזה עוד שתי הרגליים. תראה, יש לו אי, נשאר לו אי. איפה יש את הסעבה? הנה, האי. האי הזה, פה. יאללה, עכשיו אני. הפסקת לצעוק, אלון. לא, רק שאתה שם את השעבד זה כואב. חכה, מקומת, אתה יודע איזה כואב לי פה מאחורה? תן איפה השקית. לא נראה לי שיש רצועות. שים את זה. דווקא בין רצועות. דל בתל אביב, נו. חלק, זה לא מצחיק, זה גם לא יצא. תזיז את הזין שלך בבקשה ממני. ותתחת השעיר שלך. מה, הזין שלי הוא הבעיה שלך? קח, יא הומו. תן לי לעשות, קח את השעבה הזאת. אתם מצלמים? בטח. תעזור לי רגע לעלות. אני רוצה לראות. תעזור לי, יפה. אני עושה
זה, נו. איתי, לא, אל תדפו. איזה בן סולטה. איזה בן סולטה. אתה עושה חושך, זוז מפה. איתי, זה ציני, איתי, זה לא מפה. יש עוד שעבה, תעשה. לא, אין זה. אל תיתן להתעלם. שמעת לו שבע עם הפתק. יש לו פה בצד מלמטה. כמה שערות יש לך, אלון? יא מגעיל, אלון. בוא נראה אותך לשלם לנו על זה, כוסים שלו. תעביר לרגל השנייה, הרגל הזאת היא לא... רגע, זה... מה, מאחורה. מאחורה. מה המפסעות? הוא הולך להתפוצץ למפגרים, מה אתם בכלל חושבים לעצמכם? אתם חושבים שזה כמו... איפה עכשיו? אבל ניר, תעשה פו. תן לי לעשות לו. קח, אחי. תעשה פו, תעשה כמו טעם. קח, צ'צ'י. זה יותר טוב, תעשה ככה, כן, כמו שאתה... נו, שים בברך, שים. חזק אבל תמרח, זהו, כן, חזק תעשה. זהו, תמשוך. פאק. מה אתה עושה? מה זה, לא הוצאת כלום. רגע, זוז רגע. ניר, תמרח לו ארוך תמרח, אתה יודע, שלא נבזבז. שים את זה בשקית השחורה. לא רוצה. שים בשקית בשקית השחורה. ניר יודע לעשות, תנו לניר, ניר יודע לעשות. אני עכשיו עושה, אני. תקשיב ניר, תמרח לו פס ארוך, שיהיה, אתה יודע, לא פס ארוך. לא, שננצל את כל התחבושות, בסוף תשאר תחבושות לא יספיק, אלון, פס ארוך. מה, מסתיו מת? לא שתיתי. ניר, פס ארוך. עוד, אחי. כן, עוד. איפה זה? תן לי אחרי זה אחד לעשות גם. תן לי לרדת לשבת פה. תפוס טיב. אלון, בלי מגבת, זה הכי מצחיק. רציתי לשבת שם. אתה מחכה הרבה זמן, אנחנו מחכים הרבה זמן. זוז רגע, תיזהר. מימון, קח. פה יש לך זווית טובה? מי זה איתן? שומע ניר, תמרח לו עכשיו. למה? שומע ניר, תמרח לו, יש לי עכשיו תחבושת. למה? סמק, זה לא... מי זה איתן רול? ההוא נעלם. יו. מה אתה עושה, דור? זה לא, אין פה כבר כלום. תמרח לו חדש. נו, חדש, יאללה. פה אין כלום באמצע? אבל זה לא מעולה. תנסה רגע, תביא את החושך. סימון. זה בגלל שהשעבר הוא חמה. מה לא חמה? מה, תדפוק? לך תחמם שוב במיקרו. נו דור, מהר. הופה! תמשיך עם זה, תמשיך. סובבו לו את הרגל, הוא יצרח. אנחנו עושים לו חלקים, מסכן. זוז, תראה לי. חכה, אל תזרוק את זה. יש פה הרבה מה, בין הרגל הראשונה, השנייה עושים הפסקה. זה בברך. אין הפסקה, סטופ. הרגל שלו נדבקה לאמבטיה! הוא נדבק לאמבטיה! מה לעשות מהתוך? תן לי רגע. הוא השאיר את הרגל צמוד שם! חכה רגע, תביא את זה רגע. מימון, יש חוסר בזוז. תעשה שוב, יש חוסר בדפים, ניר. כמו דבק, יא מרדי. תעשו אפילו משני צדדים, ניר. הנה, ניר יודע. אין לי שתי צדדים. אתם פשוט לא יודעים מי רוצה לצלם? אני רוצה לעצור. טוב, תעשו... מה, אבל ייגמר תכף הדפים. מה אתה רוצה שאני אעשה? יו, הברך שלך. נמשיך מחר. יו, החלק שעשיתי לו ממש כואב, נכון? מה נעשה לו באמבטיה? יו, קצת יותר למעלה הוא מת, ניר. כל הברך. איפה הוא עכשיו? הנה, זה אחרי זה. לא מפה. זה בחיים לא ירד לך, אלון. למה אתה עושה חדש? מה זה משנה? אפשר לנצל אותו הרבה. איזה טמבל. לא משם. לא, דור, תן לי, אתה לא יודע. בטח הגנוב יצא. אבל אתה לא יודע, אני עושה יותר טוב. מסכן, אנחנו מדביקים לו את השערות ברגליים. לא, אל תעשה. אתה לא יודע לעשות. ואללה, סתום יא בן זונה, זה הכי מצחיק. מנצור, כולם עושים, יא הומו. כן, זה ההתערבות הבנצור, שכולם עושים, אל תבכה. בסדר, עשית, אתה לא יודע מה לעשות הקשר? אבל. סתום, כולם עושים, יש לך הרבה שערות. יא בן זונה, אני לא בא לך 30 שקל. אתה לא תביא 30 שקל את המת, אני אעשה לך זה אמור להיות... טוב, יאללה, תסתובב, אני רוצה לעשות לך למעלה באחור. אבל חכה, נקה, זה לא הולך ככה. מה נקה? תראי כמה שערות יש. אחי, מה עם כל החלק הזה? רגע, זה יש גם את החלק שליד הרגל, שם למטה. יואו, באגודל כזה, יא... קח לפידה. תביא לי.
לא, רגע, אל תשתמשו, רגע. מהר, זה חם, מהר. תראה, יש עוד מקום באלה. ניר, מלמטה. וואה. פאק. איפה יש לך פוט שם? וואו. צריך ברגע לשנייה למרוח לו פס גדול. קח, אין לי כוח. היה לי בחילה כבר. תסגור את המצלמה. איך? תעשה פה.